נסה להבין מה קרה בחודשים האחרונים. בחיי סער, השחקן הכי גדול של הקבוצה הכי טובה בעולם. ואם לא תתפזר לי סער, אתה עוד תניף את הגביע. לפני 8 חודשים גרתי בלונדון. הייתי במנצ'סטר. הגעת אליי? היה לי משפחה. ואז התחיל כל העניין הזה עם הסטרואידים. טוב, מה, מכל בסדר? פה. סער פדידה ומנצ'סטר יונייטד נפרדים. עלו עליהם. איפה הקסמים המפורסמים שלך? איפה הם? בזבזתי הכל רק כדי להוציא אותך טוב בסיפור הזה. זה לצאת טוב! זה לצאת טוב! ברחתי ובאתי לארץ. פדידה, טוב לראותך. נסע לתוך הבית של תום שלייפר. אבא שלי, באמת. אין לי משפחה, אין לי ילדים. לא. מהיום אנחנו מכניסים אותך למשפחה שלנו. אני גם רוצה משפחה וילדים. סבא שלך הוריש לך $500,000,000. מצאתי מה לעשות עם כסף. סער זה הכסף של תום. במילא הוא לא יודע מה לעשות עם הכסף. אתה רוצה לנצל את זה? אחי, נעשה היסטוריה, אני ואתה. פדידה המשיח. מתק, אני אוציא אותך מהחיים. אתה יודע מה אני רואה? אני רואה גבר בן 30 שהיה מפוצץ בסטרואידים שלא יכול לשחק יותר. כוח בידיים שלך. מנסה לקחת כסף של מישהו אחר ולבזבז אותו במגלומניות. זה מה שאני רואה. חיי השותף החדש שלי. חיכיתי לרגע הזה. הוא צריך לדעת מתי שלא? תגיד לך, אתה נורמלי? אתה השתגעת? אתה יודע מה יקרה אם הוא ידע? מה יקרה? אם אני תופס את הבן זונה הזה, דופק לו 2 יריות בין העיניים. מה יקרה? מלחמת עולם. אני פאקינג השותף שלו, אני מאוהב באשתו. שותף על הרצח בדיוק כמוהו. אני מה תתלמוד? מבינה בן מה תתלמוד? פתח את הדלת, אתה לא מתבאס, אתה מרביסה! איך אמרת לי? הפסלתי אותך שאתה להביא את החיים שלך? חיים שלי, אמרתי לך. לא את המשפחה שלי. אנחנו נכנסים לדקה האחרונה. זאת ההתקפה האחרונה של מנצ'סטר יונייטד. הוא ידיים מחפש, מרים את הכדור. פדידה עכשיו! פדידה! נכון, באמת ניצחתי. החיים שלי עלו על הפסול לגמרי.